הוא רומו שתי ידיים. לא, אתה לא במקום הנכון. ו דו דו ביד ימין, דו ביד ימין. נו, תמשיך. מה עם הבאס? נכון. דו ביד ימין בלבד, יד ימין. יופי. שורה שנייה, מי פסול? מי? מי? לא שמעתי. שורה שנייה, מי פסול? שלוש, ארבע, בס להחליף, פא, סול, שתיים, יופי, מחליפים, סול, סול, פא, מי, סול, סול וסול, נכון, פא, מחליפים בס, מחליפים בס, מחליפים בס, במי, דו, עוד פעם, סול, סול, פא, מי, דו, סול יחד עם דו, סול, אצבע רביעית, אצבע רביעית, סול, יחד עם סול, עם סול או עם פא, סול, סול, פא, מי, נו, תחליף בס, מי, עכשיו סול, סול דו, סול אחד עם, עם הקורצים, תחליף בס, סול ודו, שתיים, שלוש, עוד פעם אחת, עוד פעם אחת, סול עם דו, סול, להחליף, סול ו... כן, הרבה טעויות, אבל מההתחלה ועד הסוף.